la pura parte di כי היום, תשמע, אני שרת חוץ, אני מסתובבת בעולם, מדברת על ישראל, על ההון האנושי, מאוד גאה בתרומתנו לעולם החופשי, ואני לא אומרת את זה בציניות, זה באמת הרבה להתגאות בו, אבל זה תוצר של שנים עברו. זאת אומרת, היום האנשים האלה, היום אתם, זה תוצר גם של דברים שהולכים ונעלמים גם ממערכת החינוך, וזאת מערכת שגם אין בה שוויון הזדמנויות אמיתי, זה מערכת שמי שמקבל את הכלים זה גם מי שיש לו, לא, להוריו, לתת לו את ההשלמות. רק המערכת הממלכתית לא נותנת כלים להתמודדות אחר כך, אני אפילו לא מדברת על מצוינות או על הצטיינות, אלא כמעט ולא נותנת כלים להתמודד, וכל שאר התופעות שנדבר עליהן, לחזור לתוכן, כל שאר התופעות שאנחנו מדברים עליהן זה חלק מחינוך. אתם יודעים מה, דיברנו על בעלי חיים, התעללות בבעלי חיים, אלימות, סמים, אני לא צריכה... מה? מה שאני מלמדת פשוט, בעלי חיים. אוקיי. זה העניין. זה גם מאוד, אני דרך אגב מאלה שסרבו לנתח את הצפרדע בביולוגיה, לא יודעת אם אצלכם עוד יש את זה. אבל כן, זה חלק מהמאפיינים שלנו, חלק מהמאפיינים שלנו כחברה. ודווקא בגלל שבזה אין מחלוקות אידיאולוגיות בין המועמדים, החלק שיפה זה החלק שבו פתאום כולם קלטו שחינוך מדבר. זאת אומרת, אני יודעת שהיא מיינדד לנושא, אני יודעת שהיא צמחונית, אני יודעת שהיא אכפת לה בזה הרבה מאוד. צריך גם הצהרה רשמית. הבאנו פה נושאים, הנושא של ניסויים בבעלי חיים, הנושא של ניגוד אינטרסים, משרד החקלאות זה משרד, לצערנו, לא רוצה להשתמש במילים בוטות, אבל הוא עושה דברים איומים, ובנושא של וטרינרים רשותיים, מגבר וטרינרים פושעים, ובעוד נושאים שאני מאוד מקווה שציפי תוכל להרים את הכפפה, אבל תשמע, אנחנו מדינה שלא נותנים בה כבוד לבני אדם, נותנים כבוד לשכנים שלנו, אז אחת כמה וכמה שבטח אין כבוד לבעלי חיים, ואני צר לי על כך. תוכל לספר לנו מה מצפה לנו במשדר המרכזי שלכם בערב הבחירות? לא, מצטערת, אסור לי. תודה. אסור לי. היא המצחיקה.